שלום לכולם, אני שמח לארח את אינה לשרשרת ריפוי בפרויקט סיפור 555. דוקטור אינה בר היא חוקרת תהליכים ביולוגיים בתחום האנטי-אייג'ינג ומאמנת לשינוי הרגלי בריאות. כמו כן, אינה מציעה מעטפת מדעית למאמנים ואנשי טיפול על ידי הסבר פשוט של המדע שמאחורי שיטות הריפוי. אז אינה, שלום רב, אני אשמח שתספרי לנו טיפה על עצמך ועל מה שאת עושה. אז תודה רבה רמי, ואני מאוד שמחה להתארח בפרויקט ובמיוחד בשרשרת הריפוי. בהמשך אני אספר קצת יותר פרטים על הקשר שלי לריפוי ולמה זה כל כך מרגש אותי, אבל אני רוצה להתחיל מזה שכחוקרת, ובמיוחד בשנים שחקרתי את תחום האנטי-אייג'ינג, המסקנה העיקרית של המחקר שלנו הייתה שאין גלולת פלא לאנטי-אייג'ינג, למרות שפעם חשבו שזה מה שיוכלו לעשות. ואנטי-אייג'ינג אמיתי זה בעצם אורח חיים בריאים לאורך כמה שיותר זמן, וכדי להגיע לזה הדרך הכי יעילה להגיע לזה זה התאמה של ההרגלים של אורח חיים, שזה בעצם ההרגלים אינדיבידואלי לסיטואציה ולמשאבים שיש לכל אחד. למשל, בדרך כלל אנשים נזכרים בזה שהגיל מגיע בסביבות גיל 40, וכל אחד מאיתנו מגיע לנקודה הזאת גם כשהמטען הגנטי שלנו שונה, וגם כשעברנו את 40 השנים האלה בצורה שונה. אחד היה ספורטאי, אחד ישב במשרד. האנשים האלה יש להם צרכים שונים, ויש להם כושר שונה, וגם השאיפות שלהם שונות. אחד רוצה רק לעלות את 6 קומות ברגל, והשני רוצה להיות מוכן לרוץ חצי מרתון ומרתון. וזה בריא, זה רוצה להיות בריא וזה רוצה להיות בריא. ובעצם הריפוי האמיתי הוא בהתאמה אינדיבידואלית של מה שאנחנו רוצים לעשות ומה שאנחנו יכולים לעשות. וזה האנטי-אייג'ינג האמיתי. מי שיחיה חיים יותר בריאים זה מי שידע להקשיב כמה שיותר לגוף שלו ולהתאים את מה שהוא עושה למה שעושה לו טוב. כל מערכת ביולוגית עובדת בעזרת משוב. אנחנו רצים, אנחנו יודעים מתי אנחנו מתעייפים. אז גם כשאנחנו מרגישים איזשהו שינוי, אנחנו רגילים לעלות 4 קומות והכל היה בסדר, ועכשיו אנחנו עייפים. מבחינה בריאותית אנחנו עדיין בריאים, אנחנו בסדר. מבחינת המערכת הרפואית אין לנו מחלה. והדרך שלנו לדעת מה קרה זה בדרך כלל על ידי החקר של מה השתנה אצלנו. לאורך השנים המערכות שלנו עוברות שינויים. למשל, אם אנחנו מדברים על נשים בגיל המעבר, כולם יודעים רמת ההורמונים משתנה. פחות יודעים שאותם הורמונים שמשתנים בגיל המעבר משפיעים על כל תחומי הגוף וגם תחומי החיים. אם אנחנו מדברים על תסמינים של גיל המעבר, אז זה לא רק מה שאנחנו מכירים כמו גלי חום ודברים כאלה. המצבי רוח זה גם תוצאה של אותם הורמונים שירדו, והם משפיעים על מערכת העצבים, על מערכת החיסונית, ולכן הריפוי הכי יעיל שאפשר לחשוב עליו זה כשאנחנו מסתכלים על כל המערכת ביחד. ושיטת החקר שאני אפרט עליה בהמשך היא מתחילה מזה שאנחנו מאפיינים את כל תחומי החיים של הבן אדם שמגיע אליי. בדרך כלל, למשל, אם זאת אישה בגיל המעבר, היא מגיעה כי היא עלתה במשקל והיא ניסתה לעשות דיאטות וזה לא עובד. ואז אנחנו מתחילים לחקור, רגע, אבל האם שינית משהו בתזונה שלך? או לא שיניתי שום דבר? האם היו שינויים אחרים? היו לך ילדים קטנים, היית רגילה לאסוף אותם מהמסגרות, לא ישנת בלילות, עכשיו את ישנה יותר טוב? לפעמים כן ולפעמים לא.
ואז או שאנחנו מגיעים למצב שהיא צריכה לפנות לרופא כי עולים על איזשהו משהו רפואי, או שאנחנו מגיעים למצב שיש הרגלים שהיא יכולה לשנות. היא פשוט הייתה רגילה לרוץ על ידי ילדים קטנים, ועכשיו יש לה זמן והיא לא יודעת מה לעשות עם זה, ואז זה משפיע גם על מצב הרוח, גם על התקשורת שלה עם הסביבה, וזה מקיש על המצב הבריאותי. אז זה בגדול, ואני אשמח עוד מעט לפרט על זה בצורה יותר מסודרת. נשמע מעניין מאוד, אינה. את פוגשת לפעמים במטופלים שבאים אלייך הרגלים שהם די אוניברסליים לכולם, שכולם, או ממש הרוב, צריכים לעבוד עליהם? הרבה אנשים יש להם הרגלי שינה של רובנו, במיוחד אנשים עסוקים, הם לא מזהירים ואפשר לעבוד על זה, וחלק מאוד גדול מהאנשים לא מחברים את זה למצוקות האחרות שיש להם. למשל, אם אני אביא את עצמי, כשהילדים שלי היו התחילו לישון בלילה, לא זוכרת, הם היו בני 5 ו7 כזה, קטנים אבל לא כל כך, והיה לי איזשהו לחץ בעבודה שלא ישנתי בלילות כי כתבתי דוחות, והרגשתי את השינוי על איך אני מתקשרת עם אנשים כשאני באה למשרד בבוקר. ואז אמרתי לעצמי, וואו, אז בעצם את הדוקטורט שלי שעשיתי תוך כדי שהילדים היו ממש קטנים, אחת הייתה בת שנה והשני נולד במהלך הדוקטורט, אמרתי, וואו, עשיתי את כל הדוקטורט שלי מתוך שינה, ואז ברור שהפסיכוזות שהיו לי, או התגובות שהגבתי במעבדה, הם נבעו בגלל המצב הנפשי שהייתי בו. ויש המון, בחברה שלנו יש המון אנשים שזה נורא מכובד להגיד, אני עבדתי עד 2 בלילה, כתבתי דוח, ואנשים לא מחברים את זה לא לתגובות שלהם ולא למצבים הפיזיולוגיים. למשל, הייתה לי מטפלת, לא מטפלת, מאומנת, אני מאוד צריכה להיזהר במינוח של זה, כי אני רק מאמנת, אני לא מטפלת באנשים. אז הייתה מישהי שגם כן לא הצליחה לרדת במשקל, ובו שיש לה באמת בעיה פיזיולוגית אמיתית, שנובעת מאיזושהי בעיה רפואית שהיא כן ידעה עליה, בזה שהיא לא ישנה. עכשיו, היא לא ישנה, המערכת ההורמונלית שלה לא מספיקה להשתקם כי הרבה דברים קורים בשינה, וזה גורם גם לזה שהיא לא מצליחה לרדת במשקל, ובינתיים היא מרעיבה את עצמה מאוד כי היא רוצה לרדת במשקל. זה פוגע לה בעוד מערכות, והיא גם רעבה כל הזמן והיא עצבנית בגלל שהיא רעבה. אז שינה זה משהו מאוד חשוב שהרבה מאוד אנשים נוטים לזלזל בו. נשמע מעניין מאוד. ואיזה שאלות לדעתך כדאי שאנשים שמתמודדים עם הרגלים, לדוגמה כמו שינה, ישאלו את עצמם, אה, או איזה שאלות את תשאלי אותם כדי לתמוך בהם, לדוגמה? תראה, בגדול כשבא אליי לקוח חדש, אז הדבר הראשון שאנחנו עושים, אנחנו מאפיינים את כל תחומי החיים שלו. הייתה עכשיו בדיוק תוכנית בערוץ 2 על אייג'ינג, ודיברו על זה שיש בסך הכל 4 דברים שתורמים לאריכות ימים, וזה תזונה וספורט שרובנו מכירים, שינה וקשרים חברתיים. וגם שינה שסיפרתי על זה וגם קשרים חברתיים זה משהו שאנשים מאוד נוטים לזלזל בזה ולא מחברים את זה למצב הפיזיולוגי. כלומר, אם מישהו שאוכל ג'אנק אז הוא לפחות יודע שזה לא בריא, אבל מישהו שאין לו מעגל חברתי לא חושב שיש לו איזושהי בעיה. שוב פעם, כולנו שונים, ובכלל הבסיס של הריפוי לדעתי וגם תוצאה מהמחקר שלי על אנטי-אייג'ינג
הוא חייב להתחשב בזה שכולנו שונים ומאפיינים אינדיבידואליים. ואז לכן כשמגיע אליי בן אדם חדש, אני עושה שיחת אפיון של ההתנהלות היומיומית, של ההרגלים שלו מבחינת איך נראית השגרה שלך. ואז אנחנו או מגיעים לסיבה שהבן אדם מגיע. שוב פעם, אני רוצה לעשות יותר פעילות גופנית, אני רוצה לשנות את התזונה שלי ולא מצליח, דברים כאלה. מזה בכל הפעמים יוצאים מזה גם דברים אחרים. אני רוצה לשנות את התזונה, אבל אני לא מצליחה לשנות את התזונה, רגע בואי נראה למה את אוכלת מאוחר בלילה, כי אני חוזרת מעבודה ובעלי שואל מה אני רוצה לאכול. ולא נעים לי להגיד לו שאני רוצה רק איזה משהו קטן, כי הוא השקיע ובישל. אז השיטה שלי והריפוי האמיתי לדעתי, הוא לאפיין את כל התחומים, וזה השאלות שאני שואלת. וזה עולה מתוך זה שאנחנו מנתחים את השגרה. והשגרה משתנה מבן אדם לבן אדם. גם כשאנחנו, אם ניקח בתור דוגמה, כי זה רוב האנשים שאני עובדת איתם, זה נשים בגילי 40 פלוס כאלה, שהילדים גדלו קריירה או שהיא יציבה או שיש שינויים, וזה אנשים שהגיעו להתפנות לטפל בעצמם, כי הם מבינים שהבעיות רפואיות בדרך, או מכירים, זה בדרך כלל מגיע מזה שמכירים מישהו שקרתה לו בעיה רפואית, ואז נזכרים, רגע, אני עסוקה אבל אני צריכה להתחיל לטפל בעצמי. אז זה אנשים שיש להם רצון ויש להם מוטיבציה ויש להם פנאי, והם בריאים מבחינה רפואית. אם הם לא, אז אני שולחת אותם לרופא. אבל והם לא יודעים בדיוק מאיפה להתחיל. ועל ידי זה שאנחנו מאפיינים את כל תחומי החיים ואת השגרה, אנחנו מגיעים לפתרונות שהרבה פעמים הם היו פה, הם היו על השולחן. כמו באותה דוגמה שהגברת באה בערב, היא לא רוצה לאכול בערב, אבל היא באה ובעלה אומר מה להכין לך? והתברר שזה לא על האוכל, זה הזמן איכות שלהם בעלה. והפתרון לזה היה, רגע, בואי נחשוב איך לא פוגעים בזמן האיכות שלכם. ויחד עם זאת, לא תאכלי צ'יפס, או זה לא היה צ'יפס, זה היה משהו, אוכל מטוגן ובשר, בשעות שאת לא רוצה לאכול. והפתרון לזה היה נורא פשוט, הם פשוט הכינו תפריט, והוא קיבל את זה מראש, והוא היה מכין את זה לפני שהיא חוזרת מהעבודה, ואז הם קיבלו יותר זמן איכות. לא הייתה את השאלה מה להכין לך, זה היה מוכן מראש. והיחסים ביניהם, הם לא רק לא נפגעו, הם קיבלו עוד איזה נקודת בונדינג, כי הדאגה המשיכה, אבל התזונה השתנתה כמו שהיא רצתה. זה יופי, נשמע מאוד מעניין. אמ, רואים אותי אגב? כן, אוקיי. אוקיי, סבבה. אז התחלת לספר על כל מיני מחקרים שאת עושה. תוכלי אולי לספר טיפה על המחקרים שאת עושה או שעשית? כן, אז בואו אני אספר קצת, כמו שהבטחתי, קצת איך הגעתי לכאן לתחום וקצת על המחקרים. אז זה התחיל מזה שיש לי היסטוריה מאוד ארוכה עם בתי חולים, והייתה לי אסוציאציה מאוד חיובית. גדלתי ברמב"ם, וכשבחרתי מה ללמוד, אז ידעתי שאני רוצה ללמוד בטכניון, ואני רוצה משהו שקשור לעולם הרפואי, לא רפואה בדיוק. וכשהגעתי לעשות תואר שני בפקולטה לרפואה בטכניון, שהיא נמצאת פיזית ברמב"ם, זה הייתה סגירת מעגל.
ותמיד, למרות שעסקתי במחקר, תמיד חיפשתי את הפן הקליני של המחקר. אז למשל את התואר שני שלי עשיתי במדעי המוח, בביוכימיה של מדעי המוח, וחקרנו איזושהי מולקולה בשם דיסרין, שחקרנו את המנגנון של איך המעבדה חקרה איך היא מסונתזת ואיך היא משפיעה על התאים ומאיפה היא מופרשת. והגעתי למנחה ואמרתי, סליחה, וידוע שכל זה קשור איכשהו לסכיזופרניה, אבל לא באמת הייתה לנו נגיעה לא בחולים ולא בחומר של חולים. ואני הגעתי למנחה ואמרתי, תקשיב, אבל אנחנו מדברים על סכיזופרניה ואנחנו לא באמת נוגעים בזה במחקר שלנו, אבל יכול מאוד להיות שהמולקולה הזאת יכולה להיות מרקר לסכיזופרניה, למה אנחנו לא בודקים את זה? אז הוא אמר לי דבר מאוד מעניין, הוא אמר, תקשיבי, בדם זה לא כל כך אינדיקטיבי, הצעתי לו לבדוק את זה בדם, כי בדיוק אז סיימתי סטאז' במעבדות רפואיות, ואמר, תקשיבי, דם זה לא כל כך אינדיקטיבי, אבל את יודעת, הסכיזופרניה זה מחלה כל כך קשה, שאם נצליח להוכיח שזה באמת מרקר, ייתנו לקחת גם נוזל עמוד שדרה. ואז הוא דיבר על זה בכנס, ומישהי באה אליו ואמרה, תקשיבי, יש לי דגימות ממוח של אנשים. ובאמת בדקנו וגילינו שבאמת בחולי סכיזופרניה יש 25% פחות של המולקולה הזאת במוח. וזה באמת יכול להיות מרקר. עכשיו שוב פעם, מחקרים, יש פער בין מחקרים לקליניקה, אבל כן יש היום מחקרים קליניים על הנושא הזה. ומשם המשכתי, בדוקטורט שלי חקרתי את הקשר בין מחלת הפרקינסון למחלת גושה, שמחלת גושה, למי שפחות מכיר, זה מחלה גנטית שהמוטציות שלה ידועות יחסית, נולדים איתה. זאת אומרת, זו מחלה שידועה כמחלה גנטית שבודקים אותה בסקר. וכמו בכל מחלה גנטית, יש אנשים שהם חולים ויש אנשים שהם נשאים. ונשאים הם לא חולים. ואז ראו במרפאות גושה שיש שכיחות יותר גבוהה של פרקינסון בין הנשאים, בין קרובי משפחה של החולים. ואז גילו גם שזה נכון גם למי שחולה בצורה קלה, הוא לא סובל מהסימפטומים של גושה, אבל הוא סובל מהסימפטומים של פרקינסון. ושוב פעם, אז חלק מהמחקר שלי היה מולקולרי לראות את המנגנון, גילינו באמת, וזה מתקשר מאוד לריפוי ולמה שאני עושה היום, שזה מאוד מאוד, הצענו איזשהו מנגנון, אבל זה לא שזה רק זה, שהחלבון של גושה תופס איזשהו חלבון אחר, שעל ידי זה שהחלבון התפוס בשם פרקין עסוק עכשיו בלטפל בחלבון של גושה, אז הוא לא פנוי לדברים האחרים וזה גורם למחלת הפרקינסון. אז זה נכון ברמה המולקולרית, אבל זה לא המנגנון היחיד, כי יש עוד הרבה, הגוף שלנו בנוי על מערכות גיבוי. ומה שעניין אותי זה איך אפשר להשפיע על זה ברמה של אנשים היום. כי מחקרים רפואיים כידוע הם עושים את זה היום והתוצאות מתישהו עוד 20 שנה. ומאוד עניין אותי לעזור לאנשים עכשיו, וחלק אחר של המחקר שלי בנושא הזה היה על מולקולה שידועה בתור סירופ לשיעול, שאפשר לקנות אותה בארצות הברית בחנויות כמו סופר פארם, וידוע, בדקנו האם בחלק מהמקרים זה יכול לעזור לעכב את הפרקינסון באוכלוסייה של הנשאים לגושה, ובאמת הראיתי שיש מקרים שכן. ושוב פעם, משם לקחו את זה על הרופאים שמטפלים באנשים. והתוכנית, כשעשיתי דוקטורט, התוכנית שלי הייתה לחזור לקליניקה,
וזה לא קרה כי במהלך תואר שני אחותי נפטרה ואחי חלה בסרטן, והבנתי שמבחינה רגשית אני לא יכולה עכשיו ללכת ולהסתובב בבתי חולים, אני לא אעמוד בזה מבחינה נפשית. ומה שקרה אחרי הדוקטורט, הלכתי לעבוד בחברת תרופות, ושם למדתי, זה היה בית ספר מצוין ללימוד של פיתוח תהליך. פיתחתי תהליכים של ייצור תרופות ביולוגיות. תרופות ביולוגיות זה בניגוד לתרופות שאנחנו מכירים כמו אקמול ודומיהם, שעושים את זה סינתזה כימית, אז מכניסים חומרים למבחנה, יודעים מה תהיה הריאקציה, מה יהיה החומר שהוא התרופה. תרופות ביולוגיות מייצרים אותם בתוך תאים, ואז אין לנו שליטה מלאה על תהליך. אנחנו מכניסים חומרים לא למבחנה, לאינקובטור, ועל חלק מהתהליך יש לנו השפעה ועל חלק לא, כי זה תאים של יונק, ויש להם את המערכות משלהם שצריכות לסנטז את החלבון שהוא התרופה. והחלק שלי, אני עבדתי במחלקת מחקר ופיתוח וגם חקרתי מה הגורמים שמשפיעים על זה, כי רצינו לקבל תרופה שהיא זהה כמה שאפשר לתרופת המקור, מה שנקרא ביוגנריקה, ביוסימילר, כלומר יש תרופה ידועה והיינו צריכים לייצר את הסימילר שלה, וגם רצינו לשלוט בתהליך, כי אנחנו מבחינת צריכים לעמוד ברגולציה, ומבחינת הרגולציה אנחנו צריכים לדעת שאנחנו יודעים מה אנחנו עושים, כי בסוף זה חומר שמגיע לאנשים. וזה היה בית ספר מצוין למה זה בעצם פיתוח תהליך, שכמו שאני כל הזמן מדברת על זה שאנחנו שונים ויש גורמים שונים שמשפיעים עלינו, וזה כמובן משפיע על כל תחומי הריפוי, זה בעצם גם הריפוי וגם האנטי-אייג'ינג האמיתי. אז גם ללמוד פיתוח תהליך לצורך ייצור תרופות ביולוגיות, לקחתי את זה אחר כך לכל תחומי החיים כשהגעתי לתחום האימון. שאלות עד כאן? כן, כן, נשמע מאוד מעניין. אה, יש לי שאלה כזאת. דיברת בעצם על שתי דברים. מצד אחד דיברת בהתחלה על התהליך אימון שאת עושה עם אנשים, ואפשר לקרוא לזה אולי, לא יודע בריפוי, אבל שינוי לטובה אצל אנשים בחיים, אולי אפילו ריפוי. ומצד שני דיברת על כל התהליכים הכימיים, ביולוגיים, על ידי תרופות. אז השאלה שלי, האם לדעתך, בראייה שלך, כל מה שהתרופות עושות אפשר לעשות גם באופן טבעי על ידי שינוי הרגלים בחיים? או חלק גדול? ואיך? תראה, ואיך? שוב פעם, אני מאוד מבדילה בין מצבים רפואיים, כמו אצל אותה גברת שהיא לא ישנה, הרגלים לא יעזרו לה, היא באמת הייתה צריכה התערבות רפואית במערכת ההורמונלית שלה. אבל חלק, ויש לי הרבה כבוד לרפואה קונבנציונלית, לא מזלזלת חלילה, ויחד עם זה מאוד חשוב להבין את החיבור בין כל המערכות שלנו. וכשאנחנו מגיעים לרופא משפחה מאוד חשוב שנדע לספר לו על כל תחומי החיים, ולא רק כואב לי עכשיו ביד. כי יכול להיות שכואב לי ביד, זה גם כואב לי לפעמים ברגל וגם כואב לי לפעמים בגב, ואז לא צריך לחפש את הבעיה ביד, יש איזושהי בעיה כללית. ולשאלתך, אז לא כל מה שאפשר לעשות על ידי רפואה קונבנציונלית אפשר לעשות על ידי אימון, אבל הרבה דברים אפשר או למנוע או לשנות. למשל, אם לוקחים את אחי זיכרונו לברכה כדוגמה לסרטן, אז היה לו סרטן כשהוא היה ילד, הוא קיבל טיפולים, החלים, והיה לו מאוד חשוב מבחינה רגשית להמשיך לחיות, להציג את עצמו כילד בריא, גבר בריא וכן הלאה,
הוא מאוד לא אהב, ואני הייתי קצת ההפך, כי אצלי כל המומים היו בצורת צלקות על הפנים, אז לי לא הייתה את הפריבילגיה של להגיד אני רגילה, והוא כן, והוא גם הסתיר את זה שהוא היה חולה פעם, וזה בטוח השפיע על המערכות, וגם כשהיו לו כאבים, הוא לא ידע, הוא ידע, אבל הוא היה מאוד בחשיבה של אני בריא. ואז כשגילו לו סרטן בדרגה 4, לא היה לו רופא משפחה. אבל כשגילו לו סרטן בדרגה 4, והוציאו כל מה שאפשר חוץ מהמטסטזות שכבר היה אי אפשר, אז והוא היה פרופסור לכימיה, אז הוא ידע קצת מדע, והוא לקח את זה 180 מעלות, ומשם הוא חי 8 שנים במקום השנתיים שהבטיחו לו, כי הוא למד לנווט את הטיפול שלו. שוב פעם, המערכות שלנו עובדות על פידבק, ואף פעם אי אפשר לדעת מראש, או נדירים הפעמים שאפשר לדעת מראש מה יעבוד. ולכן אף אחד לא יודע יותר טוב מהפציינט עצמו מה עוזר לו ומה לא. וזה נכון גם כשמדברים על תרופות, וגם כשמדברים על הרגלים, וגם כשמדברים על כל מיני טיפולים שהם טיפולים של רפואה אלטרנטיבית. תחשוב טוב, אף אחד לא יודע מראש מה יעזור לך, תנסה מה שאתה חושב שנכון, מה שמתאים לך, ואז תראה אם זה עושה לך טוב באמת. וזה, וזה מאוד מתקשר למדעי האמון. מה שעושים באימון, אנחנו משנים הרגלים, אנחנו לומדים להקשיב לעצמנו, ואז גם כשאנחנו מגיעים לרופא משפחה אנחנו מגיעים הרבה יותר מוכנים, אנחנו יודעים מה לספר לו, כי בריפוי חלק גדול זה בריפוי שקשור לרפואה, הרבה פעמים מגיעים אליי אנשים ואומרים מה, אבל עשיתי את כל הבדיקות בסדר. נכון, הבדיקות בסדר, את בטווח, אבל זה שפעם היית בחלק הגבוה של הטווח ועכשיו את בטווח הנמוך, יש שינוי, וזה משהו שצריך לשים עליו לב, וזה משהו שרפואה קונבנציונלית כן יכולה לפספס מרוב העומס ומרוב זה שלא יודעים לשים את האור בנקודה הנכונה. וכאן שוב פעם זה מחזיר את זה לזה שהכל אינדיבידואלי, ואף אחד לא יודע יותר טוב מאיתנו מה מרפא אותנו יותר ומה מרפא אותנו פחות. וזה מביא אותי קצת לסיפור של המעטפת המדעית, של איך אני עוזרת למאמנים ומטפלים אחרים לעזור ללקוחות שלהם, כי במהלך הזה שאני מאמנת אנשים הבנתי שחלק גדול מההצלחה של המאומנים אצלי זה שאני יודעת להסביר להם את הרקע המדעי, וזה גם מעלה להם מוטיבציה וגם מחזיק אותם להתמיד, וזה כמובן משפר מאוד את התוצאות. ואני מכירה המון מאמנים ואנשי טיפול מדהימים שיש להם שיטות טיפול מדהימות, ובא המטופל הפוטנציאלי שלהם ואומר כן, אבל למה זה בעצם יעזור לי? ושם זה נתקע, וזה מתסכל את כל הצדדים, כי גם המטפל אומר אבל אני יודע שהשמנים הטבעיים או המדיטציה או כל שיטת טיפול אחרת, אני יודע שזה יעזור לו, זה עזר לכל כך הרבה כאלה כמוהו, כולם מפספסים. ועל ידי זה שאני נותנת למטפל את הכלים המדעיים, הוא יודע להסביר למטופל הפוטנציאלי למה זה עובד, וכולם מרוויחים. הבנתי, אנחנו מגיעים לסוף. רינה, את רוצה להגיד כמה מילות סיכום? אני רוצה להגיד תודה רבה לך שהזמנת, וליעל ולכל מי שעומד מאחורי הפרויקט.
ומאוד שמחתי להשתתף בזה, ואני אשמח אם אנשים, אם כל מי שרואה יירשם לערוץ, ותבואו, תביאו את החברים שלכם. כן, תודה רבה.